אתה יודע, בוא נסיים את הרעיון הזה. מי שחקן העונה שלך? אל תתבייש, אל תתבייש. לא, לא מתבייש, יש מספר שחקנים שהשפיעו והרבה. אפשר להגיד נועה קמה, אפשר להגיד גם מאור, אפשר להגיד את בן סער, את אוגו, את רדי, זה מה שאתה בבאר שבע. אני חושב קבוצה נדירה. אני חושב שבבאר שבע אתה לא יכול להצביע היום על שחקן אחד, אלא יש לפחות שישה שחקנים שנותנים את הטון ואולי גם יותר. אם זה היה לפני ארבע שנים, אפשר להגיד זה רק מאור, רק בוזגלו שבא מסטנדרט ליאג. ברדה הביא אותם למשל. ברדה הביא את בוזגלו חבר'ה, כדי להגיד, הנה, או הבאנו שחקן ברמה גבוהה, אז כולם בא. נכון. האליפות, האליפות של באר שבע בא, רק בזכות ברדה, אחר כך בוזגלו. יש לי מה לענות לך על זה, אבל בואו, אנחנו, יעקב, רגע, חבר'ה, יעקב קצר בזמן, חברים, רגע, אני רוצה לסיים, חבר'ה, אני רוצה לסיים. מגיע להגיע לאירופה. יפה. רגע, שנייה, לפני השאלה, תנו לנו רגע. בסדר. יעקב, איפה תהיה מכבי חיפה עם מאור בוזגלו בעונה הבאה? שאלת השאלות לאוהדי מכבי חיפה. כשאני אדע איפה יהיה מאור בוזגלו, אני אדע איפה תהיה מכבי חיפה. אתה יודע, יעקב, אבל יעקב, בוא, אני רוצה לסיים באמת. אני שואל אותך עכשיו חמש שאלות, תשובות בשלוף. מה שבא לך, מה שעולה לך בראש, בסדר? מאור בוזגלו. כוכב. באר שבע. אלופה. ברק בחר? מעולה. כסף? טוב. לא חסר. משפחה? עשר. יעקב בוזגלו, היה לנו הכבוד והעונג לארח, תן לי רגע אלירן, היה לנו הכבוד והעונג לארח אותך פה. תודה, תודה, תודה. נקווה שאנחנו נשמע אותו עוד הרבה עונה הבאה אצלנו. חבר'ה, בוא מסילי, בוא תשב. אלירן, זוז, נו, מה אתה? תזוז רגע, אתה מפריע לצילום. די, אתה כאוהב באר שבע. הרי מאור לא נשאר, לא בגלל כסף. תזיז אותו. למה אתה חושב שהוא נשאר? הבעיה לא כספית. אלירן, אני מבקש ממך, תזוז. תזוז בבקשה. תזוז בבקשה מהשידור. אבל זה לא היה של כסף, אתה יודע. אלירן. זה לא קשור לכסף. אלירן, שב בבקשה, שב בבקשה, אנחנו באמצע שידור. שב בבקשה. די, שב בבקשה. חבר'ה, אני רוצה רגע, באמת, דברים. רגע, שנייה, קצת נתאפס פה. בואו תעשו את זה רגע בבקשה בצד, חבר'ה. לא, ועכשיו יש פה... רגע, רגע, שנייה, אלירן. יש פה את שבאר שבע אמר משהו מאוד חשוב. רגע, אבל תזוז רגע. כן. ברגע שהוא יחליף את האפור והירוק, אתם הלכים. לא יכולנו לקבל את הסיום הזה מיעקב. ברגע שאלירן יחליף את החולצה מאפור לירוק, מכבי חיפה תזכה אליפות. אבל בואו נהיה קצת יותר רציניים. אלירן, יעקב בוזגלו בעצם יודע שמאור מגיע למכבי חיפה, מחכים רק שהפועל באר שבע תיקח את האליפות. זה כן, וזה מאוד יפה שהם עושים את זה אגב. זו התנהלות מאוד יפה של גם של יעקב, גם של מאור, מחכים שבאר שבע תיקח את האליפות. ואגב, יש פה אוהד של באר שבע, אוהד צרוף, שאמר משהו שגם אמרנו בשידור, שזה לא קשור לכסף. מאור לא נשאר בבאר שבע, אין קשר לכסף. יש שם קשר למעמד שלו, לאיך יתייחסו אליו, והוא יודע שמכבי חיפה הוא כן יקבל את זה. אוקיי. זה חשוב, וזה חסר, שחקן כזה חסר אצלנו, ונקווה שהוא כן יגיע. כן, יש לנו משהו מהאוהדים? רגע, בסילי. זה היה שאלה ליעקב, אבל הוא כבר לא כאן, אז אנחנו ניתן לכם להמשיך לשאול שאלות אחרות אולי. אוקיי, רק אני רוצה להגיד דבר אחד. כן, בסילי. אחרי שיעקב היה פה, אנחנו אופטימיים, וקיבלנו הרגשה טובה שיש סיכויים שהוא יגיע אלינו. כן, הוא כבר חודש ככה, רומז. אוקיי. אז זה טוב. חברים, אני רוצה רגע ברשותכם, אנחנו אוטוטו גם קולט, גם אתם רוצים ללכת להתמקם ביציע. בואו נעשה איזה אימור קטן, מה כל אחד חושב על התוצאה של היום, בואו. כן, אורל. רציתי להגיד את האימור הזה בתחילת התוכנית, אני חושב, אולי פה ירימו גבה, 2-1 מכבי חיפה. יפה.
מתן, מתן. אין את משום מה, שיכבור את הקדש. אין את משום מה, אבל מה ההימור שלך? קצת מוזר לי להגיד את זה, כי אנחנו לא רגילים בתור מכבי חיפה להגיד את זה, אבל תוצאת תיקו. תיקו? תיקו 2. אוקיי, כן דורון? 1-1. 1-1. לוקחים מבוא את התשובות. רגע, שאני אשנה. או ביציע התאומות אני אשנה. 1-0 לנו. וואו, קשה לי. מכבי חיפה לא יותר מתיקו, הולך על 1-1. כן, וסילי, מה ההימור שלך? אם אתם אוהבים אותנו, שחקנים יקרים, אם אתם רואים, אנחנו עושים איתכם כל משחקים, היום זה משחק הבגרות שלכם. אנחנו רוצים ביום עצמאות להרים את הדגל ישראל עם דגל מכבי חיפה. נצחו! מעבירו אתכם! נו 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 את זה! שחק! אלירן, תראה, נגד תל אביב הימרתי בתיקו והובסנו, אז עכשיו אני מאמר, לא מבטא, אני חושב שיהיה פה משחק לא חד צדדי כמו שכולם חושבים, אני חושב שיגמר 2-2. 2-2, אתה גם הולך על תיקו. צליל, הכל אנשי בחבורה, כן צליל? טוב, אני חשבתי כמוהו 1-1, אבל לא יודעת למה משהו אומר לי שלא הולך לתיקו. לא טוב, אה? לא טוב. אני מאוד מקווה שלא, אבל אני רוצה שלפחות התיקו אם לא יפסד, אבל ברור ניצחון. כן, אביעד. אנחנו הולכים על תוצאה, אם אפשר ניצחון, אבל אם לא גם תיקו 1-1. אז הרוב, אז הרוב הגדול פה הולך על תיקו ו... ניצחון, ניצחון, תנו לנו את זה, תנו לנו את זה. לא, לא, היא אמרה הפסד, היא אמרה הפסד. תנו לנו את זה, תנו לנו את זה. חברים יקרים, אני באמת, אני אבי צרפתי, אני באמת רוצה להודות שוב ליעקב בוזגלו, לצוות המדהים שהיה פה, חבר'ה, היה כיף. ובכלל העורך, העורך, שינחה את זה, כדת וכדים. כיף, כיף גדול היה פה. חברים, אנחנו במכבי חיפה עולמות, בירוקים ברשת, נמשיך להביא לכם את התכנים הכי טובים, ובאמת, לכו ליהנות, לכו למגרש, תהנו, שיהיה בהצלחה לירוקים. אמן, ב-11 בערב, אנחנו נשמח. אתה מנחה מצוין, היה כיף איתך, שחק! תודה. שחק! רגע, שעון, תעשה פרסם.